אנחנו מתחילים לספור מחדש כי אנחנו עוברים תקופה אחרת. קודם כל מעשה בקוריוזים, ובקוריוזים הבן דוד שלי עוד קטן, אני קצת יותר גדול, אז אני מספר שניים על עצמי ואחר כך יגיע תורו. הראשון, שאנחנו גרנו 36 קילומטר מעיירה דונפתאי במקום שולט, וסבא וסבתא היו מבקרים, אבל כשלא היו מבקרים אז סבתא הייתה שולחת לנו את ארוחת הצהריים המקובלת באותם ימים בשבת, את השולטות, את החמין, ואיך היא הייתה שולחת? הייתה שמה את זה אצל נהג הקטר, משלמת לו טיפ או בקשיש, ולמחרת כשנהג הקטר בשעה 10 היה מגיע לתחנת הרכבת, בכבוד גדול אני עם אמי היינו מחכים ולוקחים את החבילה עם חבילת השולט בסיר בכבוד גדול הביתה ואוכלים בתיאבון. זה מעשה במנשה ומעשה בסבתא שרה. עכשיו אנחנו מספרים סיפור מספר 2.